אגיד נערב שבס, שבס חזון רבא של ירושלים, הגוי הנצרדיק רב טובי וייס זכרונו לברוכה הוא סיפר שבימי ילדותו היה גר בעיר פזינג זה סמוך לפרשבורג, מרחק כ-4 קילומטר אז הוא מספר כשהגרמנים נכנסו לפזינג ולמעשה כל העיר נשרף וראש הקול של פזינג לא ידע מה צריך לעשות כשהם נכנסו שם, הוא לא ידע אם צריכים להיכנע או לברוח או להשלים או ללחום הוא לא ידע מה צריך לעשות כאן כי לא היה אז קשר בין עיר לעיר אז הוא ביקש מהרב הרב אז היה ילד בגיל 12 וחצי ביקש ממנו, תקום ותרוץ לפרשבורג תשאל את הראש הקול של פרשבורג מה עלינו לעשות כי פרשבורג זה היה עיר והם בישראל הראש הקול של פרשבורג היה לו קשרים עם כל המדינות אז הרב סיפר שהוא קם ורץ לפרשבורג, הוא עלה לראש הקול של פרשבורג ושאל אותו אז הוא ענה לו, תחזור לראש הקול שלך ותגיד לו שאין כבר מה לעשות, כבר מדי מאוחר צריכים רק לקרוע שערי שמיים ורחמנא ליצלן הרי ככה היה כל העיר נשרפה אבל הוא אמר לרב שאני ארגמתי, כך אומר הראש הקול של פרשבורג אני ארגמתי למסירות, ארגמתי כאן 1,000 כרטיסים להבריח 1,000 ילדים מפרשבורג לאנגליה ורק אלו הם שנשארו בחיים כל העיר נשרף, רק אלו 1,000 ילדים נשאר מכל פרשבורג אז אמר לו, היות שאני ארגמתי 1,000 כרטיסים אתה מבין לבד שרבים על הכרטיסים האלו כמו רבים על החיים, כרטיס חיים אבל אתה מצאת חיים בעיניי, כזה ילד חרמן תקח לך כרטיס לקח את הכרטיס, מסיפר הרב הוא רץ הביתה, הדבר ראשון הוא עלה לראש הקול של פזינג והודיע לו מה אמר הראש הקול של פרשבורג שאין כבר מה לעשות, רק לקרוע שערי שמיים, אין כבר מה לעשות אחר כך מיד הוא עלה להורים שלו, לאבא ואמא הוא סיפר להם את הכל הוא סיפר גם שהוא קיבל כרטיס להציל לעצמו את החיים הוא היה בגיל 12 וחצי, הוא סיפר שכבר היה לו תפילן מוכן אז לקח את התפילן איתו ההורים ארזו לו את כל המטלטלים האמא אפילו זרקה לו את הסנדוויץ' האחרון שהיה בבית כי אמרה שכאן כבר זה לא לתועלת, הם ידעו מה הולך להיות וליוו אותו, והאמא צעקה לו, תויבי עלי, תויבי עלי איפה שאתה הולך, ואיפה שאתה נמצא תזכור שיש בו עיר האוילום ותצעק אליו, הוא יהיה אצלך למעשה אומר הרב, הוא עלה לרכבת עם עוד 1,000 ילדים הם הגיעו לאנגליה הקיסר של אנגליה מאוד, היה לו רגש מאוד גדול לילדים האלו, הוא הרגיש שזה הילדים שלו כי רק אלו 1,000 ילדים ניצלו מכל פרשבורג הילדים שלו אז הוא הרגיש שיוציאו אותם לפארק, הוא רוצה לבקר אותם הוציאו אותם לפארק, עשו שתי שורות של 500-500 ילדים והעגלה של הקיסר, המרכבה של הקיסר נסע באמצע מספר הרב שהוא היה ילד חברמן, הוא עמד באמצע שם, איפה שהעגלה המרכבה צריכה לעבור אבל על ידו עמד בחור בגיל 13 שהיה חברמן יותר גדול שכשעבר המרכבה של הקיסר הוא מיד קפץ על המרכבה, הוא רוצה לדבר עם הקיסר מיד המשורסים העיף אותו אז הוא קפץ עוד הפעם, נתנו לו מכות והעיף אותו את הבחור הזה בגיל 13 והקיסר מסיפר הרביות שהיה לו כזה רגש לילדים האלו, הרגיש שהילדים שלו אז הוא שאל מה הולך שמה? אמרו לו שאיזה ילד בגיל 13 רוצה לדבר איתך אמר, היות שהקיסר היה לו כזה רגש לילדים, הוא אמר שיעלה ויבוא, אני רוצה לשמוע מה הוא רוצה. והרב ראה איך שהילד הזה ניגש לקיסר, ואמר לו, אדוני המלך, אנחנו בחיים לא נוכל להודות לך על מה שאתה עשית לנו. הצלת לנו את החיים. אבל, אתה יודע איך שהלב שלי נצבט ונגזר לגזרי גזרים, שאני יודע שההורים שלי נמצאים שם. שאלי שריפו באיש, שההורים שלי יוצרים, הולכים להוציא אותם להריגה שם. וכאילו יסירים, אתה יודע איך הלב שלי נקרא לגזרי גזרים? אנא ממך, תציל! אז הוא אומר, היות שהקיסר היה לו כזה רגש לילדים האלו, הוא אמר לו, תן לי את הפרטים של ההורים. ותוך שבועיים הוא העביר אותם לאנגליה. אומר הרב, הרב ראה את זה את הכל. אומר הרב, שבחלום הכי גדול, אם מישהו היה ניגש לקיסר, תציל לי את ההורים, הוא היה יכול להציל את ההורים? כשהקיסר נמצא בארמון, הוא יכול לבקש ממנו כזה דבר, תציל את ההורים. רוב גדולי עולם נשרפו שם. ואת המיעוט גדולי הדור שכן הצילו, איזה מסירות נפש הצילו אותם.
וקם בא ילד קטן, ילד בגיל 13, ואומר לקיסר, תציל לי את ההורים, והוא הציל אותם. אתה יודע למה? כי המלך היה שם על יד הילדים, והיה לו רגש לילדים האלו. זה נקרא כשהמלך בארמון הוא לא היה יכול לסדר את זה, אבל המלך היה אצל הילדים, והיה לו רגש לילדים האלו. כשהקדוש ברוך הוא יורד לעם ישראל, כשיושבים בליל תשעה באב על הרצפה. על ליל תשעה על הרצפה יצעקים איכו, ובוכים, יורד הקדוש ברוך הוא אליך וצועק, איכו, רוצה לעזור לך. אומר הרב פנחס קורצר, מה שאפשר לפעול בתשעה באב על הרצפה, אי אפשר לפעול בשום פעם. כי עכשיו המלך בסודה, המלך איתך, והוא שומע אליך על מה שאתה רוצה. היו שם עוד 999 ילדים, אומר. אף אחד לא העיז לבקש מהקיסר, ולכן באמת לא הציל את ההורים. לא ידע לנצל את שעת הכושר. מה נקרא כשהמלך נמצא איתך, ואתה יכול להציל? הגימור אומרת שהאומה הקדוש ברוך היא, אתם בחיסם בחייה של חינם, ואני קובע לכם בחייה לדורס. כשהמרגלים חזרו ובחרו אז בחייה של חינם, לכן נקבע ליל תשעה באב בחייה לדורס. מה זה נקרא בחייה של חינם? היה יהודי בבני ברק, קראו לו רבי מוישה כהן, יהודי משותק על כל הגוף, נפטר לפני שנתיים שלוש, והוא היה אבל יהודי, מי שיראה אותו תמיד שמח, תמיד שמח. היה לו בן רב שי, שאל אותו, שי שאל אותו, אבא איך אתה כל כך שמח, לא יכול להזיז שום עבר בגוף, איך אתה שמח? אז ענה לו שי, אם כולם היו כמוני, כולם היו משותקים, הייתי שמח. כן, אז למה שאני לא אשמח? בגלל שאחרים הולכים על הרגליים. זה לימוד לדורות על כל הדברים, אל תבכה בחייה של חינם. אם כולם היו בגיל 30 עוד בחור, עוד לפני החתונה, היית גם שבור? לא. אז למה אתה שבור? בגלל שאחרים התחתנו? כשבור יעזור לך גם. אם כולם היו בעלי חובות, גם היית שבור? לא. אז למה אתה שבור? כי כולם אין להם חובות. כשבור יעזור, איך אמר עם רמז? אם בגלל בחייה של חינם נקבע בחייה לדורס, אמר לימוד מכאן ששמחה של חינם קובע שמחה לדורס. מה זה שמחה של חינם? בחינם בשמח, אפילו שהצ'קים בבנק חוזרים, אפילו שהוא מעוקב בישועה, בשמחה של חינם זה יקבע לו שמחה לדורס, אפרי לכם שבס.